חודשיים אחורנית, הייתי כמו כולם, בזוגיות. ורק מחכה לרגע שהוא יציע. 34, אוטוטו 5. תכלס, אני לא צריכה שום גבר. הם לא נאמנים. מה אני עושה לו בסדר? אני שותה אפס קלוריות ואני נותנת 100% מהנשמה שלי. הם לא רציניים. פרוטקשן. והם לא נשארים. כזה פחדן. בוקר טוב. אז מה היה כל כך דחוף? אנחנו בדיוק בדרך לגולף של ויקטור. אני החלטתי להתחתן. גבי מתחתנת! אני החלטתי להתחתן עם עצמי. אבל למה? למה? יש סדנאות, יש טיפולים נפשיים. לא מחכה יותר לאף אחד. אני שלמה עם עצמי, ואני אוהבת את עצמי כמו שאני. אבל אם את מתחתנת עם עצמך, אם היא תתעשקי בסוף. כל מה שאני רוצה זה אחד מדויק, שווה. היי בנות. שיהיה איתי. אני לא אמרתי ששווה כן? לא. נשואים, זוגיות, כל החיים, זה אף פעם לא עובד. לא באמת. עם כל הכבוד למה שמראים לנו בסרטים האמריקאים, הבן אדם היחידי שתמיד יישאר איתי זו אני. חתונה שלך, פנטזיה שלך, יאללה, שאני אעצור לך את ההשתוללות. אני עם גברים גמרתי. אוו!